הוא נוהג תחילה באיטיות, עד שהוא שומע מישהו אומר לו, עצור. אז הוא מתחיל בנסיעה פראית. לאן תעצור? לאן? לאן? יש שרמוד, לאן? איפה תעצור? יבן שרמוד. אז החשוד נעצר, יוצא מהרכב, לא לפני שהוא לוחץ על השלט. Křižovatka Prosecká. Jedeme jsme na Holešovice. Polutavské. Ulice Polutavská a jsme Holešovice. Rozbije.
Nehoda. Ulice Povltavská a smer Olešovice. Tá je na križovatke spôsobila nehodu. Vytlačuje auta. Ve vozidle je jedna osoba. Vážne ohrožuje silnejší prevoz. Pořád jedeme. البترول الله منزك اقسم بدك اقفل خليها قماخ هذا من اللي ورا السياره في هذه اقفل عليه مطوع شباب شباب ارهاب ابد على
unterwegs mit 240. Kilometer 66, Unfall. Thank you.